הרבה הרבה מאיתנו היום מתמודדים עם נושא של החינוך ילדים. ומלבד שיש לנו, שאנחנו צריכים לדעת כמובן איך להתמודד עם הילדים, אבל יש גם עוד התמודדות, איך אנחנו מתמודדים עם עצמנו. מה הבעיה בהתמודדות עם עצמנו? שפעמים רבות אדם נכנס לתסכולים, והוא נחלש מאוד מבחינת ההרגשה שלו, נכנס לעצבות, הוא מרגיש שהוא כישלון וכן הלאה, וזה דברים שקורים היום כמעט בכל בית יהודי טוב. שמעתי בשם החפץ חיים משל, משל לדבר. ידוע שעץ של פירות, כשהפירות נופלים מהעץ, הם נופלים קרוב לעץ. מדוע? כי זה טבע הפירות, ליפול קרוב לעץ. וזה משל שהעץ זה ההורים והפירות זה הילדים. אמר החפץ חיים, אבל לפעמים יש רוח לא מצויה. כשיש רוח לא מצויה, אתה לא אשם בזה שהפרי נפל רחוק. הרוח לא מצויה לקחה אותו רחוק. אנחנו נמצאים בתקופה של רוחות לא מצויות. זה לפני הגאולה, יש בירורים לכל אדם ואדם שאין לנו שום מושג ואנחנו לא יודעים, זה סוד גדול מאוד מה עובר על כל אחד ואחד. לכן מצד ההתמודדות שלנו כהורים עם המציאות של הילדים אנחנו צריכים לדעת, מצד אחד בוודאי מוטל עלינו לעשות את כל ההשתדלות לחינוך הטוב ביותר, גם להתפלל על הילדים, אבל מצד שני כאשר אנחנו עושים את שלנו אנחנו צריכים לדעת להקפיד לא להיכנס לתסכולים, לא להיכנס למערכת האשמות עצמיות שמורידה אותנו מאוד ברוחניות שלנו, בנפש שלנו ובכוחות שאנחנו יכולים לפעול. כי זה גם עצה של היצר הרע שעובר על הילדים, מה שעובר עליהם, אז הוא מחליש מאוד את ההרגשה של ההורים. צריך לדעת, כמו שאמר החפץ חיים, אנחנו נמצאים בתקופות של רוחות לא מצויות. לא תמיד זה תלוי בנו, לפעמים זה מסודות ההנהגה. לדעת, היסוד הוא, אנחנו צריכים לעשות את כל מה שביכולתנו, לחנך טוב את הילדים, להתפלל עליהם, ואחר כך לדעת גם לא לקחת ללב יתר על המידה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.